למה למטוסי קרב יש זנב כפול, אבל לא לכולם? ולמה למטוסי נוסעים יש רק אחד? למרות שתיאורטית זנב כפול יכול לייעל ואף להוזיל טיסה. שלום, כאן הקברניט. היום נדבר על המילה בעברית שהכי נשמעת כמו מילה ברוסית. זנבות. נתחיל בקצת הגדרות. כשאומרים זנב, מתכוונים לזה. אבל זנב הוא בעצם כל מכלול ההיגוי שבאחורי המטוס. שכולל הגה כיוון בסנפיר אנכי והגאי גובה בכנפיים אופקיות. ההיגוי נשען על משטחים שיוצרים התנגדות אוויר. כל תנועה משפיעה על זרימת האוויר, יוצרת הטייה שלו, והמטוס ינוע בהתאם. ההיגוי לא חייב לשבת דווקא מאחורה. למשל, בלוי הישראלי, זכר מטוס לברכה, הגאי הגובה עברו קדימה, והסנפיר האנכי יכול לשבת גם בקצות הכנפיים. איפה הזנב של הבי-2? על רצפת חדר העריכה. זה מטוס בתצורת כנף מעופפת, באין זנב, וההיגוי נשען על משטחי תמרון נשלפים. בהזדמנות אספר לכם על כל סוגי הזנבות ומה כל אחד נותן. עכשיו שהכרנו קצת את הזנב, נעבור למנה העיקרית. למה מטוס קרב צריך יותר מסנפיר אנכי אחד? הסיבה הראשונה היא משקל. מבפנים יש לסנפיר אנכי קורות כבדות וחיזוקים, שלא יישבר בזמן תמרון חריף. וכשמפצלים אותו מאחד גדול לשניים קטנים יותר, עושים דיאטת רצח למטוס. וכך המנוע צריך להתאמץ פחות ולשרוף פחות דלק, ולכן זנב כפול מייעל את הטיסה. הסיבה השנייה היא גילוי, זנב כפול פחות בולט למקם. מקם רואה רק לכיוון אחד, ולכן מהצד יקלוט חצי זנב, ומהחזית שניים אבל עם שטח פנים קטן יותר. בנוסף, זנב כפול יכול להיות עם שיפוע, וכך להחזיר פחות גלי מקם אל האנטנה ששידרה אותם. וזו הסיבה שאין מטוס חמקן בעל זנב שאינו כפול, כאילו אם יש זנב כן? הסיבה השלישית היא יתירות. הזנב יושב מאחור, היכן שפוגעים טילים. וכשיש שניים, יותר סביר שאחד ישרוד. ועקרונית, זנב כפול מאפשר להנמיך קצת מטוסים, שיתאימו להנגרים קטנים יותר, וזה קצת מכר את התחזוקה. אז רגע, למה לא לתת זנב כזה לכל מטוס קרב? למה ל-F-15 יש זנב כפול מפואר, ול-F-16 ול-MiG-21 אין? כי לא בכל גוף יש מקום, זה מסבך מכנית את הכלי, וגם לא כל אחד צריך. למשל, מטוס רחב צריך הגה גדול כדי להשפיע ולפנות, אז המיג-21, שהוא עיפרון, מסתדר עם סנפיר אחד, אבל נכדו המיג-29 קיבל שניים, וגוף רחב הולך עם זנב כפול גם מטעמי ייצוב במקרה חירום. כשמתמרנים, קורה שהחרטום לא מצביע לכיוון ההתקדמות ונוצר צל אווירודינמי. הגוף מסתיר להגעים את זרימת האוויר, ונו, אם אין זרימה, אין היגוי, וקל להזדקר, לאבד שליטה, וזה מאוד מסוכן. במטוס צר זה פחות בעייתי, הצל קטן וקל להתייצב, אבל במטוס רחב הצל גדול, ולכן צריך זנב מפוצל כשכל צד קרוב לדופן הגוף ויכול להשפיע על זרימת האוויר ולהחזיר את השליטה לטייס לפני שיהיה מאוחר מדי. אז למה לא לתת זנב כפול למטוסי נוסעים גדולים? הרי טיסה יעילה פירושה חיסכון בדלק, ולכן גם הוזלת כרטיסים, ואף אחד לא יתנגד לקצת יותר שליטה במקרה חירום. ובכן, אלו מטוסים שתוכננו מראשיתם לטיסה סופר יעילה וחסכונית. הרי דלק הוא ההוצאה הכי גדולה של כל חברת תעופה, והאיזון בין צורת הגוף, הכנפיים והזנב הוא שמבטיח יעילות, וסנפיר כפול עלול להפר אותה. גם העומסים על הגוף שונים. בניגוד למטוסי קרב, מטוס נוסעים תוכנן לטיסה הכי יציבה שאפשר, והתמרון הכי חריף שלו הוא פנייה לנחיתה, שגם היא תהיה מתונה כדי שאף אחד לא יבזבז ארוחה. ומה עם מצבי חירום? הסיכוי להזדקרות או סחרור אפסי, ומחשבי המטוס מנטרים אותו ברציפות כל רגע ומחפשים דפוס שעלול להוביל למצב חירום כדי לעצור אותו מראש ובעצם להישאר בשליטה כל הזמן. אז מה למדנו? שמטוס נוסעים משיג יעילות, יציבות ובטיחות של סנפיר כפול עם סנפיר בודד בזכות העיצוב, דפוס הטיסה והמערכות שלו. טיסה נעימה!